איך אני שונא את ההקלטת רימוט הזאת, זה כזה גרוע. תגיד שאתה מתגעגע אליי, אתה לא צריך ללכת סחור סחור. זה בלי קשר. לא, אבל גם שאנחנו מדברים כאילו לפני הקלטה בגוגל מיט, זה יותר נורמלי מהאירוע הזאת של ההקלטה באפליקציות האלה של ההקלטת רימוט. זה לא עובד משהו. זה גרוע, זה מבאס, גם יש תחושה שהאנרגיות מבאסות, למרות שהציבור אהב אני חושבת ששנינו די סבלנו בפרק הקודם, והציבור הגיבה בהתלהבות שהפתיע אותנו. אנחנו אף פעם לא יודעים איזה פרק עובד ואיזה פרק לא עובד, אנחנו לא יודעים כלום על כלום, אף פעם. נתחיל עכשיו? חשוב לזכור את זה. אוי, תקשיבי, רציתי לדבר איתך, כן. בפרק שעבר דיברנו על business continuity, וזה יצר המון תרעומת של אנשים שאמרו של מה, אנחנו עושים business continuity, צריך business continuity, ודיברנו על זה אנשים לקחו מאוד קשה את מה שאמרת. כן, אז זה כזה... קודם כל מתנצל בפני מי שחש נפגע. לא, אתה אומר דברים כאלה. אני רק רוצה להסביר את עצמי, זה הקטע של תיקונים בעיתון. כן, הבהרה. כן, הביזנס קונטיניוטי, דבר חשוב, התחלנו את המלחמה בישראל דליבר וכל מיני כאלה. כל מה שאני אמרתי זה שה-PR על הביזנס קונטיניוטי, זה מה שמצחיק אותי. כאילו זה שמנדי מספרים על הבונקר, ואינקרדיבל שהולכים אנשים לחול וכל זה, זה קורה בכל מקרה. כלומר, כל החברות במשק עושות כל הזמן חושבות על ביזנס קונטיניוטי. זה משהו שקורה הרבה, ובטח בתקופה הזאת. אמרתי שהכתבה על זה, והדיבור על זה פתאום, הוא דיבור מוזר היה. ומי שעושה ביזנס קונטיניוטי, תמשיכו בכל הכוח, אל תעצרו לרגע, ישראל דליבר. חשוב. כאילו, בקטע הזה אני לא צוחק, ואם מישהו נעלב, אנחנו תוכנית סאטירה, לא? בכל זה... אולי אנחנו צריכים להתחיל לקרוא דיסקליימרים בראשית התוכנית. כן, ומי שנעלב, אז באמת, יש הרבה פודקאסטים אחרים שלא מעליבים אף אחד. וחבר'ה, תמשיכו לעשות PR, אחרת על מה נדבר. נכון, לגמרי, ותמשיכו לעשות PR, כי אחרת על מה נדבר, ותמשיכו להאזין, כי אחרת איפה נלך. יאללה, weekly sync deliver, בוא נתחיל. נתחיל. Weekly sync. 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 שלום, אנחנו Weekly Sync, הפודקאסט שיהפוך את שיחות המטבחון שלכן לטובות יותר. לנו נבות וולק, שלום, מה העניינים? ברוך השם, חיים בצניעות, מה איתך תור צוק? פחות ממה שקיוויתי, ואני לא בטוח, לא הכל יותר ממה שציפיתי. את עדיין בגולה, נתקעת עדיין בגולה. אני עדיין בגולה, אני עדיין תחת השמיכה. הכל זה, אנחנו בנו נורמל. כן, כאילו זה קצת וייבים של קורונה, כזה עובדים מרחוק, לא, זה, מה קורה? למרות שאני חייבת לומר שאני הולכת פה למשרד, ואני לראשונה מזה כמה שנים, ביליתי כמה ימים במשרד עכשיו עם חבר הצוות הנוסף שלי שחי בניו יורק, וזה נורא כיף. זה ממש כיף לעבוד עם מישהו שעובד איתך על אותם דברים, ולשבת איתו באותו חדר. איזה good vibes. משרד זה כיף, נדבר על זה אחרי זה, על כמה משרד זה כיף. אל תערסי. בסדר, לצאת לאכול צהריים, אכלנו ביחד רגליים של תרנגולת. את הורסת את זה שלך. למה? אין לנו רגליים של תרנגולת בליינאפ. אין לנו רגליים של תרנגולת? לא, נותר על רצפת חדר העריכה. עזוב את התרנגולות, בוא נגיד תודה לקייטו נטוורקס. נותנת החסות שלנו, תודה רבה לכם, בזכותכם אנחנו יכולים להקליט את הפרק הזה, בתנאים לא תנאים, אבל בזכותכם. לגמרי, אתה יודע, אתם עברו את ה-200 מיליון ARR, ה-200 מיליון ARR היא נקודה קטנה באופק בשבילם. מה זה, הם שכחו שזה קרה? הם הצטלמו מול השלט של הנסדק, מלא אנשים שמה. מי קיבל את החלון תוך הראש? נכון? תמיד יש את זה שמקבל את החלון? לא יודע, אבל ראיתי
גם ראיתי וגם שרון חלבני שם תשומת ליבי, שהרמון, כאילו יש יחס כמעט שווה של גברים ונשים. אולי אפילו שווה ואני סתם אומר כמעט. כאילו, יש שם מלא נשים בהנהלה, זה משהו ששמתי לב אליו, אבל... זה בעיקרון דבר שאנחנו מאוד בעדו. האנשים אוהבים את הוואטסאפ הארגוני שלנו. השאלה אם הם יותר אוהבים את הוואטסאפ הארגוני, או שהם יותר אוהבים את מני ממטרה שר את השיר של הוואטסאפ הארגוני. זה באמת קשה לדעת. אני במיוחד אוהבת את הספקנים, ששולחים היי, או סימן שאלה. לא, אני אגיד לך מה, הם חושבים, משום מה, כנראה באשמתנו, שנותנים תוכן בוואטסאפ. לא נותנים תוכן בוואטסאפ, אין תוכן בוואטסאפ. לא, חבר'ה, יש לנו עבודה, תוכן זה בפודקאסט. כן, או בלינקדאין, גם שם נותנים תוכן. נכון, גם שם נותנים מה זה תוכן. יש הלינקדאין התפוצץ השבוע עם הסטארט-אפ שעושה את היד עם האצבעות. גם זה, הרבה דברים התפוצצו השבוע, גם ה-AI שמוצא את וולדו התפוצץ השבוע. נכון. וגם תמונה שלך בתוך סמיכה, תוך סמיכה, גם זה התפוצץ השבוע. אבל בואו נראה מה יקרה כשיקבלו תמונה גם שלך בתוך סמיכה. זה... בכלל. כן. תיקח אותנו אני לא יודע אם יש מינוס לייקים בלינקדאין, אבל זה מה שזה לקבל. טוב, רגע, בוא ניתן את מני, שישיר לנו את שיר הוואטסאפ הארגוני. 055-937-8894. תודה למני ממטרה. זה באמת אנחנו. אני עכשיו, זה אגב התוכן האהוב עליי כרגע, אני קמה בבוקר, פותחת את הוואטסאפ הארגוני, וקוראת מה התכתבו שם. השבוע מה שצחקתי, מחלק לא יודעת מי זה היה, מצוות הנומד. כי כרגע, בגלל שהצוות התחלק, אנחנו הראונד... צוות גלובלי, זה צוות גלובלי, נכון, אנחנו מענה 24 שעות. בדיוק, אז הצוות תופס את מסביב לשעון, והצליח לתפוס את כל ההודעות, אף אחד לא נשאר ללא מענה. אני אהבתי שהמליצו לי, אחרי שדיווחתי שהול פודס זה סומסום המקומי, ביקשו לדייק, ושלחו אותי לסוויט גרין, הייתה תקופה שאנחנו סיקרנו פה הרבה את סוויט גרין, כשאתה היית נוסע לחבר'ה שלך בארצות הברית, והם היו לוקחים אותך, המילניאלס היו מעמידים אותך בתור לסוויט גרין, מאז הם הכניסו סטייקים לתפריט, והמניה התפוצצה, אנחנו מלווים אותם כבר תקופה, ובסדר, אני אלך, אני כולל איזה אמריקאית שסיפרה לי שהפלאפל הכי טוב בעולם נמצא בסוויט גרין, טעמתי. זה אפילו לא הפלאפל הכי טעים בניו יורק. זה אפילו לא טעים. כן, בדיוק, זה אפילו לא טעים. אני נסעתי השבוע לפלאפל הכי טוב בברוקלין, והיה תשעה באב, והיה סגור, הם יהודים. טוב, בואי נתחיל לעבוד. קדימה. Weekly Sync. אוקיי, אנחנו מתחילים עם השבוע ב-AI, ואנחנו גם עם כתבה שעלתה בוושינגטון פוסט, וגם עם דוח של סקויה, שניהם מדברים על זה שה-AI באיזשהו, הם קוראים לזה טיפינג פוינט, אבל בגדול בשורה התחתונה, זה נראה שה-AI לא עומד בהבטחות, וה-ROI שלילי, והפער הזה הולך וגדל. דיוויד צ'אן מסקויה, להבדיל מדייוויד צ'אן, השף, שעושה גם תוכניות טובות בנטפליקס. גם אמרו לי שהוא משלנו, הוא לא צ'אן הסיני, הוא כאן, הוא כאילו, הוא משלנו. הבנתי. הוא משלנו. לגמרי. בכל מקרה, הוא לפני שנה פרסם מאמר שקרא לו שאלת 200 מיליארד הדולר, והוא בעצם שואל איפה הרווחים, מה קורה, אוקיי, אנחנו צומחים, אנחנו משקיעים, מה לגבי רווחים שהם בעצם מעידים על ערך למשתמשים,
מה קורה עם החלק הזה במהפכת ה-AI הגדולה, והוא אומר, ובינתיים הבור הולך ומעמיק, שאלת ה-200 מיליארד דולר הפכה לשאלת ה-600 מיליארד דולר, ובעצם אנחנו לא רואים קצהו של חוט של תחילת מיצוי הפוטנציאל הרווחים שבבינה המלאכותית. יש בעצם פער של 500 מיליארד דולר, כי כן יש איזשהם הכנסות, צריך להגיד, הן לא מתחלקות כמובן שווה בשווה, הרוב הולך ל-OpenAI, ובעצם הוא מסמן ציפיות לא ריאליות, והייפ שהוא מוגזם. אז כן, אני חושב שהתעשיית ה-AI, או יותר נכון ה-Generative AI, כי AI זה מילה קצת גדולה, היא מגיעה לאיזשהו רגע, ודיברנו על זה כבר בפרקים קודמים, לאיזשהו רגע של מציאות, של לעבור מדמו למוצר, ואנחנו יודעים תמיד שלעבור מדמו למוצר זה נורא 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 קשה, ובהרבה מאוד מההייפ לא מתממש, חברות צריכות למצוא דרכים לאשכרה לעשות מזה כסף, ולא רק להביא עוד איזשהו פיצ'ר מגניב, שלאף אחד לא ברור מה עושים זה, ולאן זה הולך, לפי דעתי, אם מסתכל על זה בתור מהפכה, זה בטוח יקרה, אני לא רואה איך ה-AI לא קורה, אבל כמו שאמרתי, דרך אגב, בסיכום השנה, גם של השנה האחרונה וגם של השנה לפני, זה ייקח יותר זמן למה שאנחנו חושבים. כלומר, אם את זוכרת, גם שאול אמסטרדמסקי וגם נעמה מטרסו קרפל ועמיתי זיו מאוד מאוד היו בולי של AI, ואני אמרתי, חכו, זה ייקח זמן. רק השבוע אילון השיק בטוויטר את הגרסה החדשה של ה-LLM שלו, איך זה נקרא? גרוק? גרוק, עם האפשרות לייצר תמונות. יצא לך לשחק עם זה? או שאת לא מנוית פרימיום? לא, אני לא מנוית פרימיום ולא יצא לי לשחק עם זה, אבל כן יצא לי לראות את שרשורים ושפעת הציצים שה-AI של אילון מייצר. ברור שאילון ייצר ציצים, וכמובן שהוא גם ישר אומר, חבר'ה, זה הכל בבדיחה, זה שאני מביא לכם תמונות של טיילור סוויפט ערומה, זה מצחיק. כל כך מצחיק, זה גם יהיה כל כך מצחיק, שזה יקרה לנערות, נכון, כאילו גם תמיד הבדיחה חשבון נשים, והיא תמיד נורא נורא מצחיקה את כולם, חוץ מי שזה על חשבונה. לגמרי, וגם אם אני מסתכל על AI מוזר, בואו נדבר שנייה על האירוע שגוגל עשו השבוע, כי הוא כאילו היה אירוע חומרה, אבל היה שם גם המון AI היה שם, אז את רוצה שנדבר על מה נתנו שם ברמת החומרה? אז כן, אז קודם כל נגיד שגוגל נתנו אירוע, הפיקסל איבנט, השיקו טלפונים, 4 טלפונים, אחד מהם מתקפל, שזה היה משהו שכאילו נורא חיכינו לו ועבר לנו. לא מתרגשים מהאירוע יותר. השיקו את הפיקסל וואץ', השעון החדש, אני כמובן רוצה אותו כבר, אבל אני רוצה כל מה שהוא לא האפל שלי, וגם אוזניות, בעצם השיקו הם השיקו את מוצרי החומרה שלהם, אבל כמו בכל השקה, המסעית גם עצרה ופרקה ארגזים של AI. כן, אז בארגזי AI באמת היה שם המון דברים שראיתי, אמרתי, אוקיי, זה אחלה דמו, אבל שוב פעם, זה אחלה דמו, אבל לא יראה איזה מוצר, היה שם איזה פיצ'ר שהתלהבו ממנו, של נגיד את הולכים ביחד למוזיאון, ואנחנו רוצים להצטלם, אבל אנחנו לא יכולים, כי אנחנו רק 2 אנשים, אז כאילו יש אפשרות שאני אצלם אותך, ואז את תצלמי אותי, וזה יעשה מרג' לשני התמונות כאלה ביחד, וכאילו מישהו צילם את שנינו, כי הרי לבקש שמישהו יצלם אותנו, זה משימה בלתי אפשרית, אנחנו יכולים לעשות איזה תרגיל AI מטומטם, מה שגם, דרך אגב, מכניס אותך לשאלה של מה זה בעצם תמונה היום, נכון? כי אפשר לעשות מניפולציות בלי סוף. דבר שני, פיצ'ר AI של לעשות על חיפוש על סקרינשוטים, בסדר, אהבתי מאוד, מתבקש, בסדר, יכולות OCR, אוקיי. להגיד לך שזה איזשהו AI, פורץ דרך, היה אפשר לעשות גם לפני 5 שנים, ברמת ה-OCR, לא איזה ביגזונד, הם דיברו על זה שמוסיפו AI. אבל זמין בטלפון, בלי שעשיתי שום דבר, חמדי. יאללה, מגניב, הוסיפו פיצ'ר של AI לאפליקציית מזג האוויר. מה הוא עושה למזג אוויר? מה AI? עכשיו עם AI, מה רע לך? כמובן. זה מזכיר לי.
כן, זה מזכיר לי שלפני כמה שנים, כבר לפני איזה 10 שנים, אפל סיפרו שיש להם AI שמזהה שאת מחברת ומנתקת את האוזניות, ולפי זה הוא משמיע את המוזיקה. זה לא AI, זה סנסור פשוט שהם הכניסו באייפון, היה להם אפילו באייפוד. זה לא AI, זה כולה סנסור פשוט. מה שכן אהבתי, מבחינת פיצ'רים AI, call notes, כמו כולם, גם הם מקליטים את השיחות, מסכמים אותם, מוצאים מהם to do. גם הם רוצחים את כל הסטארט-אפים שבאו לקחת לנו נוטס בזמן פגישות? כן, כאילו, אני צריך את זה, כי אין לי Teams בבית. אני משתמש בגוגל מיט, וזה שזה עכשיו נמצא בגוגל, אחלה. אז אתה מבטל את הסאבסקריפשן לשטות שיש לך כרגע. כן, בדיוק, אז פחות שטות שאני צריך לשלם לה כסף, וזה אחלה ואני אוהב את זה, אבל מאוד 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 נראה שהם לוחצים את ה-AI, גם אנחנו מכירים טוב מאוד מגוגל, הם הרבה פעמים חזקים בדמו, ואז הרבה פעמים המוצר לא כך מגיע. אילו, אם את זוכרת את הפיצ'ר שלהם שמתקשר למסעדות ומזמין בשבילך מקום במסעדה, שאלה להם פעם, בו מספרה, אתה עדיין מחכה. כן, זה כבר לפני 6 שנים היה האירוע הזה. זה עוד לא קרה. וצריך לראות כמה מהפיצ'רים האלה יעברו לעולם אמיתי. אמרנו את זה גם באירוע של אפל. ואנחנו באמת, אני כן מסכים עם דיוויד, שזה שנת מבחן מאוד מאוד גדולה ל-AI, ואם ה-AI לא ימצא use cases, אז הוא קצת יהפוך להיות פחות לוהט ממה שהוא היה בשנה הבאה, למרות שאנחנו משתמשים כל יום. כן, ופלופ זה לא יהיה, וזה בסדר גמור שזה ירד קצת לקרקע. זה לא דבר לא בריא. לא דבר לא בריא, בטח שהסתכלתי השבוע לראות באיזה מכפילים נסחרת המניה של NVIDIA ושל AMD, ושניהם במכפיל של מעל 60, סתם לצורך העניין, המכפיל של גוגל זה 22. כלומר, המניות האלה הם גבוה בשמיים, וכל מי שחושב שזה כלכלה חדשה, וזה המכפילים החדשים, אז האדמה לירח. אז בלי עצה ובלי המלצה ובלי זה, אתה שורט על NVIDIA ו-AMD? אני לא שורט על כלום, כי אני לא נותן שום עצה, אבל לא הייתי קונה מניות, אני נבות לא קונה מניות של NVIDIA ו-AMD, ואם מישהו ישאל אותי אם לקנות, אני אגיד לו, תעשה מה שאתה מבין. אבל ההיסטוריה מוכיחה, כן, אבל ההיסטוריה מוכיחה, שהמכפילים האלה לא מחזיקים את עצמם. כן, בדיוק, כשמכפילים גבוהים, בדרך כלל יורדים לקרקע, וכל מי שחושב שזה הכלכלה החדשה, וככה העולם עכשיו מתנהג, מסתבר שטעו, אני יכול לספר מניסיוני הפשוט, בתור בן אדם פשוט, שהייתי עובד בוויקס, המניה של וויקס בקורונה עלתה לגבהים משוגעים, עלתה ל$300-350 מניה. איזה מכפיל זה שיקף? אני לא זוכר, אבל זה היה מכפיל משוגע. אנשים הבטוחים שזה הנורמלי החדש, ואחרי זה שהמניה ירדה ל-50, הם היו עצובים. אבל עצובים עם טסלה? לא, כי הם לא מכרו. הם חיכו, את יודעת, הם חיכו שזה, לא יודע מה יקרה. לפחות זה. כן, בדיוק. אז אף אחד, אני חושב שאף אחד בוויקס הוא עני, הכל בסדר. אבל מניות, את יודעת, סטוק פיקינג זה קשה. אם אתם רוצים לקחת טיפ אחד מהשיחה הזאת. רציתי להגיד לך, רגע, לפני שאנחנו סוגרים את גוגל, עברתי אתמול ליד הגוגל סטור, שם מול צ'לסי מרקט, שזה פשוט אחד לאחד חיקוי של אפל סטור. עכשיו, אני לא אגיד, זה עובד, אתה רוצה להיכנס, גם באתי כאילו מוטרמת, השעון הדליק אותי, רציתי לראות את האוזניות, אבל זה פשוט מדהים איך פשוט ויתרו על הניסיון לעשות את זה אחרת. לקחו את האפל סטור פלייבוק, ופשוט יישמו אותה עם העץ הזה, עם המרחקים האלה, עם השולחן הגדול שעליו פזורים המכשירים בזווית, כדי שתושיט את היד ותיגע, כאילו, זהו, ככה עושים עכשיו ריטייל של אלקטרוניקה. בעצם יש לנו עוד אייטם גוגל אחד,
השבוע נפטרה סוזן ווג'יצקי, מנכ"לית יוטיוב לשעבר, בכירה בתעשייה, בוואלי, מעובדות גוגל הראשונות, עם הסיפור המיתולוגי שהזכירה לסרגי ולארי את הגראז' שלה, הובילה בגוגל את אדסנס, את המערכת פרסום שלהם, הובילה את גוגל וידאו, הובילה את הרכישה של יוטיוב, ומנכלה את יוטיוב בעצם עד לפני שנתיים, שאז היא עזבה את החברה. צריך להגיד שאנחנו דיווחנו פה, שהיא עוזבת את החברה כדי לבלות זמן עם המשפחה והילדים. וגם חשבנו המשמעות זה שפיטרו אותה, כי לא פרסמו כלום. כן, הסתלבטנו כהרגלנו בקודש, ואנחנו, כן, סיפור עצוב, נפטרה מסרטן, סרטן ריאות. יש כמה סיפורים יפים שנקשרו אליה, שעכשיו ככה צפים. גם כתב של הבוסטון גלוב מספר שהיא בריאיון איתו, יש קטע שהוא לא הכניס. והיא אומרת לו, תשמע, אני הזכרתי לסרגי ולארי את הגראז' שלי, כי היה לי לשלם משכנתה. אני לא חשבתי שהם הולכים להיות איזה ביג דיל. אני הייתי צריכה כסף, ולכן הכנסתי אותם לעבוד מהגראז'. ובאיזשהו שלב, בשלב הזה הם עזרו לי, אבל אני הייתי מאוד מפוקסת על המשכנתה שלי, ולא חיפשתי לעשות משהו משמעותי. והוא אומר שאת הדבר הזה היא אומרת כזה בעצב גדול, של כאילו שהיא בעצם באה מרקע שאילץ אותה לעבוד, תכף אנחנו נדבר על הרקע שלה, והוא סיפר לה משהו שכנראה בגלל זה הוא לא הכניס את זה לכתבה, והוא הכתב עונה לה שהיא צריכה לדעת שיש לו בן טרנסג'נדר, שהתחיל את כל תהליך השינוי מסרטונים שהוא ראה ביוטיוב, ושזה מאוד מאוד הקל עליו, ומאוד הקל עליו את התהליך, והקל עליו לשתף את ההורים שלו, והקל עליו להבין מה עובר עליו, והוא אומר שהיא ממש הגיעה לדמעות, ואמרה לו, תשמע, אני הולכת לשתף את זה עם כל החברה, זה מדהים מה שאמרת, ואני מרגישה כל כך משמעותית, והיא באמת הייתה אישה משמעותית, עם סגנון מאוד ניכר, כותבים עליה מאוד מאוד יפה, היא הייתה צ'מפיונית כזאת, של כל הנושא של חופשות לידה, שהוא דבר מאוד מאוד לא מובן מאליו בארצות הברית, אין חופשת לידה ממשלתית, הן לא זכאיות לזה, יש שם ממש סיפורים מטורפים על נשים שיולדות וחוזרות לעבודה למחרת. אני גיליתי נתון מטורף, שרבע מהנשים בארצות הברית חוזרות לעבודה 10 ימים אחרי לידה. וואו, משוגע. משוגע. אתה יודע, אנחנו חיים במדינה שהיא עדיין מדינת רווחה, אצלנו זה מובן מאליו שלוקחים איזושהי הפסקה, שהמערכת הכלכלית מוסדרת ככה שיהיה אפשר לממן את זה, שהמדינה תומכת במעסיקים, וברור לנו שזה חשוב לכוחות העבודה, בארצות הברית זה ממש לא המצב, והיא ממש הכניסה את זה, גם בגוגל הם העריכו את חופשת הלידה, מ-12 ל-18 שבועות, והיא כתבה על זה טור איקוני בוול סטריט ג'ורנל לפני 10 שנים, כשהייתה לקראת חופשת הלידה החמישית שלה, שהיא לקחה מגוגל, יש לה 5 ילדים, היו לה 5 ילדים, יש לה עכשיו 4, אחד מהם נפטר השנה מאוברדוז, היה סטודנט בברקלי, והוא מת ממנת יתר בפברואר, סיפור עצוב, מרקו. בכל אופן, בחזרה לנושא חופשת הלידה, היא ממש הייתה, דחפה לזה, עזרה להביא נתונים, הביאה גם בטור הזה שהפך להיות משהו שבאמת השפיע על כל כלכלת ארצות הברית, ואני חושבת שגם על המגזר ההייטק במיוחד, והיא גם הביאה נתונים, זאת אומרת, היא גם הביאה נתונים מתוך קליפורניה, והיא אומרת שם שיותר מ-90% מהמעסיקים מדווחים שבקליפורניה יש איזשהו חוק שמאפשר חופשות לידה, ו-90% מהמעסיקים, יותר מ-90% מדווחים שהדבר הזה או שהוא העלה רווחים, או שהוא לא יצר אפקט, מה שאומר שהדבר הזה הוא כן טוב לביזנס. היא מביאה נתונים מתוך גוגל, הערכת חופשת הלידה ל-18 שבועות, הורידה ב-50% את מספר האנשים שעוזבות אחרי לידה את החברה.
שזה גם נתון מדהים. אני רציתי לספר לך משהו אחר, שזה החזיר אותי, המוות של סוזן, לספר שכתבה אימא שלה. אימא שלה מכונה ווז', אסתר ווז'יצקי, היא עיתונאית, והיא כזאת, היא מורה איקונית, באיפשהו שם בצפון קליפורניה, מלמדת עיתונות, ילדים בתיכון, והיא חתיכת טיפוס, שכתבה ספר בשם How to Raise Successful People. ועכשיו כשחזרתי לזה, בנות, נכון? יש לה 3 בנות, כל אחת מלמיליאן, יש את סוזן, יש את אן, שהיא מנכ"לית 23andMe, ואתה רוצה להגיד שהיא גם גרושתו של סרגי? גרושתו של סרגי. וג'אנט, שהיא רופאה, יזמת, אנתרופולוגית, גם לא תומנת ידה בצלחת. אז עכשיו אני חזרתי לספר הזה, וראיתי שיש עוד מהדורה, שנקראת How to Raise Successful and Happy People. מאוד מעניין אותי מה כתוב שם, ובקיצור, לאסתר יש שיטת הורות, עכשיו אני לא נותנת לאף אחד טיפים על הורות, אני גם מתייחסת לזה קצת בציניות באופן כללי לטיפים בנושא, אבל בעיניי יש שם גישה ניהולית שהיא זהב, ואני יכולה להגיד לך מהליוויי מנהלים שאני עושה, יש טיפוסי מנהלים שזה מאוד מאוד עוזר להם. השיטה הזאת נקראת טריק, והיא ראשי תיבות של 5 העקרונות, trust, respect, independence, collaboration ו-kindness, כן, אמון, כבוד, עצמאות, שיתוף פעולה ונדיבות. והיא מספרת שם המון על הבנות, ועל סוזן יותר מכולן, כולל זה שהיא מספרת, שיש שם איזה חלק שהיא מספרת איך זה שהיא נותנת לבנות עצמאות, לפעמים באופנים שהם מסמרי שיער, אבל היא מספרת איך זה בנה אצל סוזן את הגריט שגרם לה להרוג את גוגל וידאו ולשכנע אותם לקנות את יוטיוב. בסדר. אחלה. לא מה להגיד לך. אני מספרת, כל הילדות עבדו בזמן הלימודים שלהם, היא לא הייתה מוכנה לשלם להם על תואר שני, אז הן עבדו בשביל לממן את זה, או שהן השיגו מלגות. תשמע, זה גם כל מיני טיפים שהם מאוד בקלצ'ר אמריקאי, וגם קלצ'ר של אימיגרנטס, הם שניהם סטן, אבא של סוזן הוא פרופסור בסטנפורד שברח מפולין, אימא שלה, אסתר, היא בת למהגרים יהודים, גדלה בלואוור איסט סייד, גם עם כמה סיפורי הגירה לא פשוטים. אני אספר סיפור קצר על אן, של קארה סווישר, האמת היא הסיפור, שפעם קארה סווישר סיפרה שהיא הייתה בקוריאה, והיא חשה ברע, והיא דיברה עם אן, ואז אן אמרה לה, אני יכולה שנסתכל על החשבון שלך ב-23andMe, אז אמרה לה, כן, תסתכלי, ואז אן יבחנה לפי ה-23andMe שלה, שיכול להיות שיש לה בעיה בלב, וזה הציל את החיים של קארה סווישר. היא מספרת את זה בספר. תעשי את הבדיקה הזאת והזאת, וזה הציל אותה. ויש לה גם רופא, יש שם איזה סיפור, נכון? כן, כן. זה סיפור מסובך, אבל קיצרתי אותו. יפה מאוד, אתה מספר סיפורים היטב. אגב, אני ממליצה על הספר של אסתר ווז'יצקי. טוב, עד כאן סוזן ווז'יצקי, זכרה לברכה, ומשפחתה המורחבת. השבוע באריק? אנחנו נשארים בגוגל סוג של... בגוגל, ב-work-life balance. אריק שמיט, מנכ"ל גוגל, הוא חזר בו מהצהרות שלו, איפה הוא הצהיר מנכ"ל גוגל לשעבר. מנכ"ל גוגל לשעבר, כמובן. איפה הוא הצהיר שגוגל מפגרת בתחום הבינה המלאכותית בגלל העבודה מהבית? בהרצאה שלו, הוא אמר את זה בסטנפורד, והציטוט המדויק, הוא אמר, ה-work-life balance הפך להיות יותר חשוב מ-winning. זה היה מה שהוא אמר, זה קצת גם מתחבר להצהרות של נועם ברדין, שהוא עזב את גוגל, שהוא אמר שהחברה עסוקה יותר במסאז'ים,
ובכל המסביב, ופחות מדי בעבודה, אז אני לא יודע אם הם דיברו ביניהם על הנושא, אבל הם שניהם מסכימים. אולי עכשיו יש להם גם את הסערה המשותפת, יש להם הרבה על מה לדבר. כן, אני אהבתי שמיד אחרי זה הוא אמר שהוא טעה, הוא לא היה צריך להגיד את זה, הוא מצטער, הוא אמר, זה אולי לא נכון? כאילו, הוא לא... הוא אמר שזה אולי לא נכון? כן, כן, הוא לא מצטער זה לגמרי, את יודעת, הוא מצטרף לטרנד של עוד מנכ"לים שחושבים שצריך לעבוד מהמשרד, ג'יימי דימון של ג'יי פי מורגן ואילון מאסק, כמובן, שחושב שצריך לעבוד מהמשרד, גם נבות וולק, דרך אגב, עובד מהמשרד, אני לא יודע אם את יודעת את זה. אבל האם הוא תובע עבודה מהמשרד מהעובדים שלו? תראי, אין לי ממש עובדים, אני שותף בקרן הון סיכון. אני עובד מהמשרד, אני... מה הייתה המדיניות בטוונג? בטוונג, אנשים יכלו לעבוד מאיפה שהם רוצים, ואין לנו שום בעיה, גם זה לא החלטה שקבעתי לבד, היה לי שותפה שקבענו את זה ביחד. גם עד היום... אבל בסוף הייתם עובדים מהמשרד, נכון? אתם שניכם הייתם מגיעים 5 ימים בשבוע. כן, כן, היינו עובדים מהמשרד. תראה, המדיניות הרשמית של Weekly Sync היא שאנחנו חושבים שמי שרוצה להצליח ולהגיע רחוק, צריך לעבוד מהמשרד, אבל ברור לנו שהמציאות היא המציאות. נכון, וגם דיברנו על זה כמה פעמים, אמרנו שבסופו של דבר מי שרוצה להתקדם, צריך שיראו אותו וצריך כאילו להיות נוכח. אבל מי שרוצה דברים אחרים, אחלה, אבל זה מתחבר לנו לסיפור אחר, נכון? כן, ראינו טוויט של אריק ספיר, שיורד על, אין לי את זה מולי, איך קוראים לו? דוב קאופמן. דוב קאופמן היה מנכ"ל של טולסטוי, שפרסם... גילוי נאות, טולסטוי חברת פורטפוליו של גראונדאפ. חשוב לציין. ובעצם חלק הוא מגייס ג'וניור, מפתח ג'וניור, והוא כולל גם את הקטע שבו הוא אומר שזה full time, מהמשרד, extremely demanding, שיש לצפות לעשות דברים מדהימים, אבל לא לצפות ל-work-life balance. וזה התחיל חתיכת שערה בטוויטר. חתיכת שערה בטוויטר, לא קשה אגב, אבל התחיל. כן, אבל גם אריק כתב, אתה נותן לעובדים שלו לצאת בלילה, איזה אפס רכרוכי. זה מה שהוא כתב על אני הייתי בוחרת שמות כינויי גנאי אחרים. אבל זה מה שהוא בחר. לא זו הביקורת שלנו. זה לא הביקורת שלי. אני חושב שדבר ראשון, כלומר, היו את האנשים שהלכו ובדקו מה החברה עושה, ואמרו, זה משהו משמעותי, זה לא תרופה לסרטן. אז אני רוצה כאילו להגיד על זה שלא כולם הם דוקטור מרים בן ארוש. בסדר? פרופסור, היא פרופסור. סליחה, פרופסור מרים בן ארוש, ולהקים חברה שמכניסה מיליונים של דולרים ומייצרת value, זה מדהים. ולא מעניין אותי כאילו, אם החברה אותי מוצאת תרופה לסרטן, או עושה משהו אחר, במקרה הזה וידאו לאי-קומרס, חברה שמייצרת value ומייצרת עבודות ומייצרת הכנסות, זה דבר מדהים, וזה דבר נורא נורא קשה, וכל מי שמזלזל בעובדה הזאת, לכו חפשו. דבר שני, כאילו, אני באמת לא מבין מה אנשים יש טענות לדוב. זה אנשים שהוא רוצה לעבוד איתם. חברה שלו, זה אנשים שהוא חפש. לא מתאים לכם, אל תגישו קורות חיים. אנשים מאשימים אותו שהוא מנצל את התקופה, וזהו, לא מנצל כלום. כאילו, זה מה שהוא רוצה. מי שמתאים לו לעבוד אחלה. מי שלא מתאים לו לעבוד שמה, גם אחלה. הכל טוב. לא, א', אני חושבת שלאנשים יש, בטח כשאתה בעמדה של מנכ"ל, יש לך אחריות על מה שאתה עושה נכון, החברה פרטית, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אין פה שום דבר שהוא לא חוקי, אבל לאנשים בהחלט מותר להעביר ביקורת
על culture של עבודה. אני חושבת שלהודיע שאין דבר כזה work-life balance, יש בזה משהו, אפרופו הערכים של אסתר ווז'יצקי, יש בזה משהו חסר כבוד, להסתכל על העובד כאילו הוא רק איזה ריסורס, ואין לו שום דבר פרט אליך, זו תפיסה שהיא בעייתית, שהיא לא מחזיקה. אני חושבת שכל מי שהולך לעבוד בחברה שהיא חברה צעירה, ברור לו שעובדים קשה, ברור שעובדים שעות ארוכות, ברור שיש רגעים של פיקים, אבל אם ברור לך גם שהנהלת החברה לא מבינה שאתה אדם הוליסטי, שיש בו עוד דברים, לא מרגישה, לא תראה, אנחנו כולנו עבדנו בתקופות שבהם אתה צריך לדרוש מהעובדים שלך שעות ארוכות, ואתה צריך, כולנו עבדנו בחברות גלובליות, שיש לך את ההתלבטות, אם להרים טלפון לעובד בערב, אם אין לך את החוויה של חוסר הנוחות, עכשיו, לפעמים זה קורה, לפעמים צריך לעשות את זה, זאת התעשייה שלנו, אבל אם הדבר הזה הוא לא מגיע עם שום איזה ספק, ושום זיכרון של האדם שמאחורי העובד, יש בזה טעם לפגם, והמודעה הזאת באמת מנוסחת באופן הזה. עכשיו, זה נכון שבטח, אחד הדברים ששמעתי על הדבר הזה, אגב, גם בשיחות אופליין, זה שבעצם אחד הדברים שמטרידים זה שהיא מיועדת לג'וניורים. ובזה כאילו מימד הניצול, אנחנו יודעים כמה שקשה לג'וניורים, לחסרי ניסיון, למצוא עבודה בתעשייה. עכשיו, צריך כאילו להיות כנים, כשאין לך ניסיון, הרבה פעמים, עבודה קשה של שעות ארוכות, יפצו על זה, הם יאפשרו לך את זה. אגב, לטענה הזאת אריק אחר כך עונה יפה, והוא אומר, גם אני בתחילת הקריירה שלי עבדתי מאוד קשה, אבל עבדתי קשה בשביל ללמוד, בשביל להכיר חלקים במערכת שאני לא מכיר. לא עבדתי מאוד קשה, כי הטביעו אותי במשימות שהיו בעצם עוד ועוד מאותו דבר, ולא באמת נתנו לי ללמוד ולהעשיר את הידע שלי. אבל זה לא מה שדוב אומר. מה שדוב אומר, ושוב פעם, אני לא דיברתי על זה לדוב, אני פשוט קראתי מה שהוא כתב, הוא אמר, אם אתה רוצה לעשות משהו מדהים, אתה צריך לעבוד קשה. הוא לא אמר שהוא ייתן לך את אותן משימות, אתה צריך לעשות את אותן משימות שוב ושוב, וגם הוא לא המציא את זה, כן? כאילו, גם סטיב ג'ובס דיבר על זה כבר לפני 15-20 שנה, פול גרם כותב על זה כל הזמן, פיטר טיל, סם אלטמן, בישראל, מייקל אתה חצי מהאנשים שאתה מצטט עכשיו, יש עליהם ממש עדויות של אביוזרים. אלה האנשים שאתה באמת רוצה שנבנה את תרבות העבודה שלנו לאורם? אני לא חושב שצריך לקחת מהם הכל אחד לאחד, כי את יודעת, אנשים הם חיה יותר מורכבת. אני חושב שלעשות סטארט-אפ זה משהו מאוד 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 קשה, מאוד מאוד דימנדינג. דוב, בתור מנכ"ל החברה, אומר על עצמו, אני עובד ככה, אני מצפה שאנשים שעובדים איתי, מצטרפים איתי למסע בשלב הזה, יהיו מה שאילון קורא להם הארדקור. לא מתאים לך, הכל טוב, יש הרבה חברות בשוק, אתה לא חייב לעבוד בטולסטוי. הכל בסדר, גם בזומר, ישמחו להיות משורותיך. בזומר חברה דמיונית, אין כזאת אחת, אל תחפשו. ואפרופו אריק שמיט, אתה חושב שחברה שכן מבטיחה work-life balance בהכרח זה בא על חשבון מצוינות? אני חושב, אתה יודעת מה, זו נקודה מעניינת. אני חושב שלהבטיח work-life balance ולשמור על מצוינות, זה משימה ניהולית מאוד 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 קשה. אני לא חושב שזה בלתי אפשרי, אבל אני חושב שמאמצי הניהול באירוע כזה, צריכים להיות הרבה יותר חזקים, וצריך להעסיק אנשים מאוד בוגרים, ומאוד כאלה שיודעים את הגבול, שמבינים את המשימות שלהם, ודואגים לעמוד ביעדים. עכשיו, אחלה, אפשר גם לעשות את זה, זה יותר קשה. כאילו, באמת שזה יותר קשה. יש לי משהו שאולי אולי נתחרט שאני אומרת אותו, אני חושבת שהדברים האלה הם לפעמים יכולים כן להיות דגלים אדומים, אני חושבת שמעסיק שמדבר ומאוד מאוד מדגיש כמה שהוא הולך לקרוע אותך, זה דגל אדום, כמו שעובד שמתראיין, ומה שבעיקר מעניין אותו זה work-life balance, ואיך הוא יכול לעשות דברים שהם לא העבודה
זה דגל אדום, אבל אני חושבת שהמפתח הוא בסוף איזון, אני חושבת שכולנו גם רוצים לעבוד בעבודות מאתגרות, ומבינים שהמשמעות היא שלפעמים אתה עובד נורא קשה, שלפעמים אתה עובד וזה בא על חשבון דברים אחרים, השאלה באמת כמה אתה חי את החיים שלך במוד חירום, בסטרס המתמשך הזה, וכמה באמת יש איזשהו איזון, שיש תקופות שבהן באמת צריך לתת שעות ארוכות, לוותר על הרבה מאוד דברים, והפיצוי הוא באזורים אחרים שהם יותר מרווחים, וכמה באמת מסוגלים לראות אותך כמשהו שהוא לא עוד ריסורס שנכנס באקסל, אלא משהו קצת יותר מורכב מזה, ואני חושבת שכשאנשים כשאנחנו שוכחים להסתכל ככה על בני אדם, אנחנו מפספסים משהו. Weekly Sync. אתה רוצה שנדבר על זה שדיפנסטק לגמרי קורה? אני גם רוצה להגיד, גם בגלל שאני מושקע בדיפנסטק, וגם בגלל שאני לגמרי רואה את זה קורה, המלחמה הובילה להתפוצצות בתחום הזה של דיפנסטק, קמים עכשיו המון חברות מעניינות בתחום הזה. חשוב להגיד שאנחנו בעצם איזשהו רגל וחצי אחרי ארצות הברית, כי בארצות הברית יש את, ברח לי השם שלו. מי? פלמר לקי, עם אנדוריל שהוא הקים, שפלמר לקי היה יזם של אוקולוס, שמכר אותה לפייסבוק, ואחרי זה הוא הקים חברת טכנולוגיות צבאיות, מאוד מאוד מוצלחת, ועכשיו זה מתחיל לקרות בארץ, יש גם בארץ וגם בארצות הברית, קמים יחסית הרבה חברות של דיפנסטק, לאורך כל הספקטרום, גם תוכנה, גם חומרה, כוונות, המון דברים, וזה מרגש, כי זה, דבר ראשון, זה אומר אולי יש לנו עוד תחום חוץ מהסייבר, נשק, נעבור לתחום הנשק, כלומר, גם הרבה מזה זה גם להגנה, כן, לא הכל נשק, וגם יש הרבה מאוד קרנות אמריקאיות ענקיות שמסתובבות כאן בשוק בארץ, ומחפשות להשקיע בסטארט-אפים האלה, וזה קורה עכשיו. אני כן אגיד, יש אתגרים באירוע הזה. בניגוד לחברות תוכנה, לא ברור מה האקסיט-סטרטג'י, כאילו, כשאתה מקים חברת סייבר, אז פעם לא על תקנו אותך ב$300 מיליון, נכון? פה לא כך ברור מי יקנה אותך, ולבנות על ה-IPO קשה, לא כולם מגיעים ל-IPO. דבר שני, אתה בעצם עובד אחרת, אתה עובד סביב הלקוח, כן, ואתה בעצם מפתח משהו עבורו, אתה לא מפתח משהו כאילו בשביל שוק דמיוני כן. ומחפש את הפיט. בדיוק, וגם הזמני פיתוח והמכרזים וזה, זה משהו שבהייטק לא רגילים, כאילו בהייטק לא רגילים לגשת למכרז של מפעת, וללכת לעבוד איתם על כאלה, רגילים לפתח משהו ולמכור. אבל דווקא בזה, ואני חושבת שאוקראינה מאוד משנה את זה, דווקא פה השוק צריך להשתנות, כי הצרכים הם צריכים מיידיים, דווקא הטמפו של ההייטק מאוד מתאים למה שצריך כרגע. אנחנו נמצאים באזורים של ריסק הרבה יותר גבוה, אבל ברור לכולם שקצבי הפיתוח צריכים לעלות דרמטית. נכון, אבל זה עוד לא קורה, והדילמה האחרונה, שהיא דילמה אמיתית וקשה, זה שיש כאן סוגיות עתיות. כי בתור קרנות הון סיכון, אנחנו לא משקיעים בכלי תקיפה. כלומר, קרנות הון סיכון לא השקיעו ב-NSO. ובדיפנסטק, זה לא נקרא דיפנסטק, אבל הרבה מזה גם יכול להיות דיפנס במובן הרחב. דיפנס במובן של הקם להורגך, השכם להורגו. בדיוק, צה"ל זה צבא הגנה לישראל, את יודעת, כאילו, יזם גם כמה פעולות בחיים. על פי מקורות זרים. על פי מקורות זרים. אז יש איזושהי דילמה מוסרית, שנצטרך להתמודד עם זה בעתיד, אבל אבל ברגע שיקומו המודלים הכלכליים, נראה לי שהדילמות ייפטרו מעליהן.
לא נכון, כי זה בעיות אמיתיות, כי NSO היה, אתה יודע, NSO ודומיו היה מודלים בלי סוף. עובדה שלא השקיעו בחברות האלה. אבל יש משהו מאוד מאוד מעודד לראות קרנות כמו אנדריסן הורוביץ וג'נרל קטליסט וסקויה, כרגע מסתובבות בארץ, ממש מחפשות חברות בתחום, כאילו המשקיעים הכי גדולים בוואלי, כרגע מחפשים חברות כאלה בארץ. יש בזה איזשהו משהו מעודד, בטח בתקופה שאנחנו נמצאים בה כרגע, כאילו של המלחמה וכזה, אתה יודעת, כמו שהתחלנו, Israel Deliver, כאילו. ובנימה אופטימית זו, אנחנו קוראים ששוק הגיוסים חוזר, לא בגדול, אבל בסבבה. צופים, קרוב לרבע מהמנהלים בהייטק הישראלי, צופים עלייה בגיוס עובדים בשנה הקרובה, זה היה 10% בלבד. לפני שנה, אני חושבת שאנחנו גם מרגישים מסביבנו, אנחנו רואים משרות, נפתחות, אם אנחנו מטנפים או לא מטנפים עליהם אחר כך בטוויטר זה דבר אחר. כן. אבל יש איזו אווירה של אופטימיות זהירה. כן, כי השוק ההייטק, כמה שזה לא תמיד נעים להודות, הוא הרבה יותר מושפע ממה שקורה מחוץ לישראל, מאשר מה שקורה בישראל. והכלכלה העולמית מתחילה להתאושש, ומתחיל לזרום יותר כסף להייטק. וגם נהנים מזה כאן, כלומר, כי החברות הרי הן חברות שמוכרות החוצה, לא מוכרות לארץ. אז יש איזו התאוששות, אבל אתה יודע, זה שיש התאוששות בהייטק, זה לא אומר שיש התאוששות בכל המשק. כאילו, בענף השירותים המצב פחות טוב. רק 16 מהמנהלים בענף השירותים צופים עלייה בפעילות של החברות שלהם. כל השאר אומרים אולי אותו דבר או לא יותר גרוע, אז כאילו גם בענף השירותים, לוקח זמן בין שהכסף מגיע להייטק עד שהוא מחלחל לשאר המשק. אז ייקח להם עוד זמן. תיאוריית החלחול, אנחנו כולנו יודעים מה קרה איתה. לא, ואני חושבת שגם צריך לזכור, בסדר, אנחנו מושפעים מאוד מה שקורה בחול, אבל אני לא חושבת שהמצב הזה של וילה בג'ונגל הוא sustainable. אנחנו צריכים לדאוג לסביבה שלנו ולהיות מודאגים אם היא קורסת. ואתה יודע, אנחנו החלטנו שאנחנו לא מתייחסים לזה בפרק, אבל היה את הסקר הגדול, רשות החדשנות פרסמה ששליש מהכנסות המדינה ממיסים מקורן בהייטק, עידן ארץ כתב על זה בטוויטר, ובעצם עשה חשבון קצת יותר מורכב, והגיע למספרים שהם בערך חצי מזה, אבל ככה או ככה, אנחנו לא לבד, וגם אם אנחנו מאוד מחוברים לכפר הגלובלי, ויש לנו איזו תחושה, אתה יודע, אני חושבת על זה, אגב, גם בהקשר של אנשים שמתלבטים אם להישאר פה או לא, ואם לעשות עכשיו רילוקיישן או לא, אנחנו נטועים פה בסביבה שהיא יותר רחבה מהמשרדים הממוזגים והנוחים והמטבחונים השופעים שלנו. אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. אני אגיד לך אפילו יותר מזה, כאילו, פערים בשכר זה לא דבר טוב. כלומר, שיהיה פה שכבה של עשירים ושכל השאר יהיו פחות עשירים, זה לא סימן חיובי, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, כאילו, בסדר. ניסינו להרים, איך הצלחנו, כן, שזה, כן, כל הכבוד לנו. טוב, נמשיך לבאס. חכי לאייטם הבא, בדיוק. אוי, כבר אין לי כוח אליו. פאלו אלטו, כותרת היא פאלו אלטו, השתמשו בנשים כמנורות. זה מה שקרה. זה קרה בבלק-האט, לא דיברנו פה כמעט על בלק-האט. ועל זה שזה מדהים, שעם מצב הטיסות הנוכחי, הייתה כזאת נוכחות ישראלית מרשימה שם, וזה באמת Israel Delivers. יותר מהבונקר של מנדי אפילו. סרגו אותך עם הבונקר. בקיצור, זה היה מיצג די דוחה בבוס של פאלו אלטו, היו שם נשים, הם היו נשים אמיתיות? חשבתי שזה בובות. נשים אמיתיות, לא, נשים אמיתיות. אוי, לא. עם אהילים על הראש, זה היה אירוע מוזר ומגעיל, ועכשיו כשאני מבינה שזה לא בובות, אז בכלל, זה היה
מיצג, בשיתוף עם חברת סייבר ריסק אליינס האמריקאית. מה הם ניסו להציג? סתם, נמשוך תשומת לב לשיתוף פעולה שלהם. מה שאהבתי בהתנצלות של שניהם לוקחים אחריות, אבל לא אשמה. המנכ"ל ממש פרסם פוסט, מכתב, לקח את זה מאוד ברצינות. כן, אתה יודעת, גם הסמנכ"ל שיווק של פאלו אלטו רשם התנצלות, גם המנכ"ל של סייבר ריסק אליינס. אני זוכר מקרה אחר, ב-2016, שעוד הייתי עובד מייקרוסופט, מחקר ופיתוח, מפעל מאושר 2006, היה אירוע ב-E3, בתערוכת משחקים, שאקסבוקס עשו, קראו לזה מייקרוסופט GDC פארטי, אני לא זוכר אפילו מה זה GDC, והם הביאו למסיבה... GDC לא היה סוג של כאילו משהו במחירות? לא, ארגון כזה? לא יודע. אוקיי. הם הביאו בוס בייבס, מה שנקרא, בזמנו. אוי, זה מונח שמעורר בחילה, כן? כן, והם הביאו את זה למסיבה, וזה עשה בלגן במייקרוסופט ברמת סטיה הוצאים אל העובדים, אנשים הלכו לבלות זמני המשפחה שלהם, אנשים פרשו אחרי זה, הם הוציאו אימיילים שהם פרושים, כי הם צריכים... מהטון הציני שלך זה נשמע שאתה חושב שזאת הייתה תגובה מוגזמת? לא, ממש לא, דרך כלל לא הייתי במסיבה, אני לא יודע. אני רק אומר, זה שאצל מייקרוסופט ישר היינו אנשים הולכים הביתה. שזה קרה לפני 8 שנים. אני לא יודע, אולי גם בפאלו אלטו ובסייבר ריסק אליינס אנשים הלכו הביתה, אבל לא שמעתי על זה. תשמע, זה באמת מעיד על שיקול דעת, מאוד מאוד שגוי. ואני יכולה להגיד לך בתור אישה בתעשייה, שהיה לי כמה שנים בסייבר, בסוף, אנחנו משלמות על זה מחיר, אני ככה, כל האייטם, אני כזה בשאלות אם לשתף את הסיפור הזה או לא, נראה לי שאני פשוט הולך על זה. היה איזשהו אירוע שארגנתי פעם במיניסוטה. אחד הדברים שהיה לי חשוב לעשות, כשעבדתי במשרד הכלכלה בניו יורק, זה מאוד לדחוף את הנושא של סייבר לתשתיות. זה היה אז מאוד חזק, והיו הרבה מקרים, וגם התעשייה הישראלית ככה נכנסה לזה, והשוק האמריקאי היה מאוד מאוד מוכן, ועשינו שם עבודה מאוד מאוד יפה, שבאמת גם בנתה, אתה יודע, יש הרבה שאלות על מה הממשלה יכולה לעשות, אבל דווקא באזורים האלה של תשתיות, ממש יצרנו קשרים עם ארגונים נורא משמעותיים, ועם ארגונים ממשלתיים, וממש יצרנו פלטפורמה מאוד יפה לחברות לעבוד שם, שאחד השיאים שלה היו באמת שפתחנו איזשהו בוס ישראלי כזה, בתערוכה נורא חשובה, של הארגון הכי חשוב של סיסויים של חברות תשתיות בארצות הברית, וזה היה ממש אחד מפרויקטי הדגל שלי, שאני עד היום נורא נורא גאה בו, והגענו לשם, מיניסוטה, באמצע החורף, ואיזה אהבל מאיזו חברה שאני אפילו לא זוכרת, שאני לא יודעת אם היא עדיין קיימת, ניגש אליי ושאל אם אני הבוס בייב שלהם. עכשיו, מאיפה אתה בכלל מתחיל? עכשיו, הייתי אמורה להמשיך לעבוד איתו 3 ימים, מה אמרתי? אני מניחה שאמרתי משהו ששתל אותו, אבל אתה יודע, בסוף יש בזה משהו שכאילו לא משנה כמה אתה טוב, וכמה אתה עושה, וכמה את טובה, וכמה את עושה, וכמה את זה, כאילו, בסוף הדברים האלה, גם והמבט הזה, כאילו, אין לך מה לעשות איתו. עכשיו, גם יש משהו, אני ראיתי שאנשים כאילו גם דיברו על התגובה המוגזמת, ועל איך זה, ומה המנכ"ל, מה צריך להטריד עכשיו את המנכ"ל בזה. ואתה יודע, זה פשוט, זה באמת מסוג החוויות, שבהם אנחנו מתפצלים, ובהם, כשאתה תגיע לתערוכה, אף אחד לעולם לא יחשוב, שהביאו אותך בשביל לקשט. במקרה שלי אולי כן, אבל... אני יכול להגיד לך שאני הופתעתי לפני כבר 15 שנה בערך, שגיליתי שיש נשים שלתערוכות מביאות טבעת נישואים מזויפת. זה פוצץ לי את המוח. זה כאילו אמרתי, שפתאום ראיתי, קולגות שלי מופיעות לתערוכה עם טבעת נישואים. אמרתי, מה? אמרו לי, כן, בתערוכות אנחנו מסתובבות עם פייק וודינג רינג.
זה כאילו, לא יודעת מאיפה לאכול את זה בכלל. מה המקום הכי כיף בתערוכות סייבר? השירותים. המטוס. זה המקום היחידי, גם מטוס, גם לא, אין תור. כאילו, אנחנו תמיד שם לבד, וגם יש שם אחווה, כי כולן חוות את אותה חוויה. כן, מה אני אגיד לך? יאללה, בואי נלך הבית. סיים. תודה לך, נבות וולק. תודה, תורצוק. אנחנו רוצים לשמוע מכם בלינקדין Weekly Sync בעברית, גם בוואטסאפ הארגוני. בואו נכניס לפה את תווית העגלה, עם תגרור את מני במטרה אלינו. 055-937-8894 8894. תודה רבה למני. אנחנו רוצים לשמוע מכם, אנחנו אוהבים ולומדות מהפידבק, ה-DM שלנו פתוח, בטוויטר, בוואטסאפ, בלינקדין, you name it, ואנחנו הכי רוצים שתשלחו את הפרק הזה לחברים ולחברות. אם אהבתם אותו, תעשו גם follow באפליקציה. אנחנו מחכים לכם פה גם בשבוע הבא, ואז אנחנו יוצאים לחופשה. יש עוד פרק אחד, כן. ואז אנחנו יוצאים לפגרה קלה. תודה רבה לקייטו נטוורקס, שבזכותם הוצאנו לפועל את הפרק הזה. תודה על ההאזנה, נתראה בשבוע הבא, בכל יישומוני העסקתיים, וגם באפליקציות הפודקאסטים. יאללה ביי. Weekly Sync. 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 אתה יודע מתי אני מרגישה גאווה ישראלית? מתי? עם מוביט. הם פשוט באמת? הכי טובים. הם פשוט הכי טובים. גם בארץ הם הכי מדויקים במתי מגיע האוטובוס, וגם... כן, אבל צריך להתרחץ אחרי שאתם משתמשים באפליקציה הזאת. כן, יש להם חוויה מעצבנת. תמיד קופצת פרסומת עד שאתה זה, אבל הם הכי מדויקים. אני חיכיתי שבוע שעבר לאוטובוס פה בברוקלין, גוגל מאפ הכזב אותי לחלוטין, ומוביט פשוט דייקו על הדקה. וזה מדהים, הם עושים עבודה מדהימה, זה ממש ממש כיף. כאילו, החוויה לא כיפית, צריך להגיד, אבל הדיוק, איזה דיוק. נסעת גם ברבל, נכון? מה זה רבל? ברבל, לדעתי. רבל? כן. מה זה רבל? הם התחילו בתור אפליקציית שיתוף קטנועים חשמליים, ועכשיו הם עשו פיבוט, והם פשוט אובר של טסלות. אתה מזמין באפליקציה, הם גם עכשיו במצב של חדירה לשוק, אז הם יותר זולים מאובר, והם לא תמיד זמינים, זאת הבעיה שלהם, ואתה מזמין ומגיעה לך טסלה, כחולה, שקובי ציפויים, עשה לה ציפוי כחול של רבל. חוויה טובה? כאילו... אני חייבת להודות שהנהג שהגיע לי מאובר עם טסלה, היה יותר על הכיפק, ככה גיליתי על זה, כי סיפרתי שלקחתי טסלה, ומאוד התרגשתי מזה, ואז אמרו לי, יש פה אפליקציה שלמה, שכולה טסלות. של הטסלה. אז הנהג פשוט נהג מחריד. אבל אתה יודע, כאילו, אתה יודע מה מגיע, מה יש לומר? בסדר, את יודעת שבתל אביב, יש פרוזה חדשה בתל אביב עכשיו. יש פרוזה חדשה בתל אביב? כן, יש קו 99, שיוצא כל 8 דקות, מהעירייה עד לשוק ובחזרה. בגדול זה קו שלוקח אותי לשוק. זה המשמעות של הקו. אז קראו לו 99, כי נפות זה קצת in your face. כן, בדיוק, וזה חינם, ואני והילדים, מי הולך ברגל בכלל? מי הולך ברגל יותר? רק איזה יופי, למה זה חינם? זה של העירייה כאילו, זה לא... זה של העירייה, כן, כן, לא שאלתי שאלות, עכשיו אני כבר כאילו פזמניק, כל מי שעולה לקו ושואל איפה משלמים, אני כבר אומר, זה חינם. ואז הם אוהבים אותך. בדיוק. תראי בחוב ותיסדו פה בקו. וואו, אז לאן אתה נוסע בקו 99? מה? לתפוח אדמה של איתן בשוק, לקבל את כל ה... כן, בדיוק, לשוק, לסנטר.
לעשות סיבוב, סתם, נוסע, בילוי לחופש. טוב, אם זה ככה, אולי אני אחזור. יאללה, יאללה, ביי. ביי.